העברת לנו מקדמה על הכרטיסים למלדיבים. איך שהסיני הזה מעביר לנו את הכסף, אנחנו עפים מפה. היית בחול פעם? טוב, גם אני לא. אחרי החוק שהגעתי זה היה אצל הדודים שלי באילת. הסתכלת על המלונות שלחתי לך? עוד לא. טוב, יש פה אחד מטורף, עם סוויטה על הים ובריכה פרטית. קים. המלון. צריך לעשות הזמנה דחוף, חיים שלי. זה סוויטה האחרונה. כן, הנה, אני מסתכלת. היי. או, אדון דוידוב! במה זכינו לכבוד? יכול לדבר איתך רגע, אדם? יש לך מזל שאני במצב רוח טוב היום. אפשר לבד? כן. מה, הפעם? סבתא שלך מצאה איזה מפת אוצר? אתה רוצה שנעזור לך לחפור? הלוואי, לא. תגיד, מה אתה יודע על חקירה במשטרה? מה, אני נראה לך שוטר? לא, אני רציני, אדם. נו, מה עשית? לא עשיתי כלום. סתם מנסים להפיל עליי תיק. קחו לי איזה משהו מהבית לעשות עליו בדיקות. נשמע רציני. מה בדיוק עושים בבדיקות האלה? תראי, יש להם ארון ראיות במשטרה. לוקחים משם את כל הראיות של כל התיקים. מעבירים את זה למעבדה ולוקחים דגימות DNA. בודקים אם יש על זה דם, שערות, תאי עור. זה יכול להיות בגודל של חיידק אפילו. וואלה. וואלה. אבל אם לא עשית כלום, אז אין לך מה לדאוג, לא? מי דואג? אני נראה לך דואג. ארון ראיות אמרת? חכה לאימא שלי. אני תכף יוצאת. זה הגיע עכשיו. שים את זה בארון ראיות. אני אראה אותך ליד הארון הזה שוב. ברור? בטח, סליחה.